כבוד הרב. ברוך הבא. ברוך הנמצא. הבאתי לך את התכשיט. תודה ברכבו. מה אני שומע עליך? זה חילול השם מה שאתה עושה כאן. כבודו, המקום כאן לא בשבילי, האנשים כאן לא בשבילי, אני מבקש שתוציא אותי מכאן, כבודו. זה לא בשבילך, להפך. בדיוק להפך. אתה לא מבין, אנחנו הבאנו אותך לפה, בגלל שפה זה חומר קשה. ככה זה בכל המפקדות. דווקא אתה צריך להצליח. אבל אני לא מצליח, כבודו, לא מצליח. זה לא מצליח, תראה, תיקח אותי לדוגמה, כן? אני נשוי עם פרנקי. אתה יודע איזה גפילטע פיש היא עושה לי? תענוג. דווקא אתה תצליח כאן. מאיפה דווקא אני? מהמעצר, כבודו? תשמע, אל תדאג, תשמע. אנחנו הולכים עכשיו לפקד הבסיס, אנחנו נסביר לו את העניין, ובעזרת השם אתה תראה, הכל יהיה בסדר. בטלפון? חבר שלך, נו, מתי את מתחתנת? שלום, אני נכנס למפקד, תחכה לי פה. סיגי, מה זה היה באותיות הסלע האדום? מה זה תואר אצולה הולנדי, שלוש אותיות? ואן. ומה זה בירת בורמה, חמש אותיות? ריק! ניגש אליו ואומר לו, מוי שלה, אתה עומד פה, זה מובן לעשות, אשתי אמרה לי לעמוד פה. אז אתה המש"ק דת החדש שיש איתו כל כך הרבה בעיות? צ'ב, צ'ב. תשמע, אני אדבר בשבילך עם הסורי ועם בן חמו, שירדו ממך קצת. אתה צריך להבין דבר אחד, יש לנו פה חומר אנושי קשה שצריך לדעת איך לטפל בו. אנשים טובים מבפנים, קצת מחוספסים מבחוץ. צריך למצוא את הגישה אליהם. בלי התנסות ובלי רוע לב. המפקד, אני לא מתנסה, אני בסך הכל... חכה בנחת עד הסוף. איך אומרים אצלכם הדתיים? אהבת ישראל. ואהבת לרעך כמוך. אהבת לרעך כמוך, אהבת ישראל, הכל יהיה בסדר, אוקיי? אוקיי. במוצאי שבת בחדר האוכל, אני אגיד כמה מילים בשבילך בפני כולם. נו, שוי, אתה רואה, אתה מרוצה? וייס. הכל בסדר שלו, אבל אמרת שיהיה בסדר. וייס, אתה עובד על ליל הסדר. איזה שאלה, מה זה? מפקד החייל יהיה מרוצה, אני אהיה מרוצה. אני אהיה מרוצה, אתה תהיה מרוצה. חצי מכונית, וייס. ריקס, מה יהיה הסוף איתך? הערב ליל הסדר, מפקד החייל יהיה פה. מה אתה חושב, שאני קוסם? יכול לעשות הוקוס פוקוס ולשלוף אותך מכאן? מתי תבין שזה צבא פה? הנה, שולחים בחור כמוך, ילד טוב. מה אתה עושה? מסתבר בשטויות. אתה לא יודע מה שהולך פה, הם גומרים אותי. בסדר, בסדר. אני יודע שאלה לא קליינטים קלים. אבל מה, פרנק פרח הוא לא יהודי? יהודי, יהודי, זה אינדיאנים. הופה, התחלנו עם הגזענות. איזה גזענות? מה גזענות? לי פעם היה בראש אשכנזי מניאק, פרנק פרח. תירגע, דריקס, תירגע. כבודו, אני מבקש, תשלח לכאן משק דת משלהם. נו, באמת. מאיפה אתה רוצה שאני אשלח לכל הבסיסים האלה משקי דת ספרדיים? מישהו צריך לעשות את העבודה, לא? תעשה את זה אתה, וייס. אם אתה כזה פחדן שאתה שולח אותי הנה ושוכח ממני, אתה תראה. אתה תראה איך אני אלכלך אותך. כל השם שלך יארס. דריקס! אתה רואה את האוטו הזה בחוץ? זה לא אוטו, זה חצי אוטו. אני מתחלק בזה עם איזה פוץ. אם הסדר יעבור בסדר, כל האוטו הזה בעזרת השם יהיה שלי כל השבוע. ואתה לא תדפוק לי את זה. אתה שומע? חסר לך. חג שמח. וייס! אתה עוד תשמע ממני. אל תאחר לחדר אוכל. אני רוצה שתהיה שם חצי שעה לפני כולם. אורי, מה קרה לכם? זוזו, זוזו. מה קרה? לא יודע. מה קרה? לא מוצאים את האפיקומן. לא מוצאים את האפיקומן. טוב, אז מה הסיפור? אז תיקחו איזה חתיכת מצה, ותקראו לאפיקומן, ותגמרו את העניין הזה כבר. אני מצטער מאוד, אדוני המפקד, אבל אני לא יכול.
עם כל הכבוד לפקודות של הצבא, בעניין הזה אני מקבל את הפקודות שלי מלמעלה. הנה אפיקומן מפקד החייל. מי זה? חייל חדש בבסיס, כנראה משוגע. איך קוראים לך חייל? שלמה דריקס המפקד. כמה זמן אתה נמצא בבסיס הזה? שבועיים. ואיך מתייחסים אליך? יש בעיות פה? שמישהו ילך להשתיק את הדרק הקטן הזה? שום בעיות, הכל בסדר. ציון! ציון! אוקיי, אז מה אתה רוצה בשביל האפיקומן? המפקד, מילה שלך זה מילה? מילה שלי זה מילה. בקשה מיוחדת. קדימה, שוט. אני מבקש מגרש קט רגל חוקי עם שערים, סימונים והכל. זה יעלה לך ביוקר, חביבי, אני מבטיח לך אישי. לא דיברתי אליך. עשינו עסק, המפקד. אתה בטוח זה מה שאתה רוצה? יש לך זמן להתחרט. ב-100%. אתם הבנתם את זה? יא חארות! כולכם יא כוש של האמא שלכם!